ושלום ליעל פתיר. צהריים טובים. מנהלת הג'יי סטריט כאן בישראל. הסלוגן של קלינטון, Stronger Together, הצליחה לאחד באמת את המפלגה? אני חושבת שכן. הסקרים היום מראים על זה ששני שליש מהתומכים של סנדרס יתמכו בקלינטון. המטרה שלה היא עוד להשיג את השליש. למרות שריפת הדגל מחוץ לוועידה, כן, וכל הסיפור הזה. נכון. השריפה זה בדיוק השליש. השליש ההרדקור, הקשה, האנרכיסטים, אם תרצה. יש שאלה סביבם. הניסיון שלהם האחרונים היה גם לגייס אותם ולהכניס אותם ולא לאבד את הקולות האלה. אני מניחה שבסקרים של הימים הקרובים נראה אם זה הצליח. הרבה מאוד נשים ראינו שם, דגש על זכויות נשים. זה מגיע מכיוון שאולי זו האוכלוסייה שתכריע בסופו של דבר? כן, קלינטון כשהכריזו על המעמדות שלה היא פרצה במסך שבו היה שברי זכוכית, תקרת הזכוכית שנשברה, המון המון נשים, גם בזמן הנאום שלה, הרחבה מולה הייתה מלאה בנשות קונגרס דמוקרטיות, להראות שזה מפלגה שנותנת הרבה הזדמנויות לנשים ומקדמת נשים. בהחלט בקרב נשים לבנות, רפובליקניות, יש סיכוי להגדלת הכוח. ואני חושבת שזה אחד הדברים המוצלחים שיצאו בוועידה, כן, הפוקוס הזה, על העובדה שהיא אישה, על העובדה שזה רגע פורץ גבולות. ובזה היא צריכה להמשיך גם עד נובמבר? כן, בהחלט. כל הזמן גם רואים אותה עם איזו ילדה קטנה לידה, והיא אומרת, ברגע שאני הנשיאה, זה מייצר הזדמנות לכל הילדות הקטנות שבעתיד יוכלו להיות הנשיאות שלנו. זה, אני חושב שזה בהחלט מוכר. גם הנאום של צ'לסי, ממש נאום מרגש, הזכיר באמת איך היא גדלה לצד אימא שכזו גם הוא, בהחלט אני חושב שהביא, נתן את הפוקוס למקום הזה. זה נכון. אני מסכימה איתך קצת פחות על המרגש, אני קצת פחות התרגשתי. לא? אבל, לא, אבל בהחלט ההשגה של הילרי קלינטון, שאנחנו מכירים אותו כפוליטיקאית, קרה כאימא, היכולת לספר סיפור של מישהי שכמו שהיא דואגת לבת שלה, ככה היא דואגת לאמריקאים וככה היא דואגת למצביעים שלה. אני חושבת שבהחלט, שוב, כמו שאתה אומר, רגשה ועשתה את העבודה מהבחינה. אגב, בעקבות גם הסקר שלנו כאן לפני כמה דקות אחדות שהציג גיליטמן, מה את אומרת על התמיכה, לפחות לפי הסקר בישראל, תמיכה רבה יותר בטראמפ מאשר בקלינטון? כן, זו שאלה מאוד מעניינת. אני חושבת שצריך לשאול, ואולי להפריד, אני לא יודעת אם בסקר מפרידים בין תמיכה רפובליקנים לתמיכה בטראמפ, אבל אני חושבת שיש משהו בטראמפ שהוא מאוד יכול לדבר אלינו הישראלים, כי אנחנו רגילים לאמירות פוליטיות שהן מאוד מבוססות על פחד. רגילים לכוח. שהן מחזקות, בדיוק, מחזקות את המוטיב הזה של הכוח, שיש... העולם הוא מקום מפחיד, ואנחנו צריכים להיות חזקים מולו, ואנחנו צריכים להגיד את האמת בפנים, גם אם זה אומר שאנחנו אומרים שהמוסלמים הם לא טובים, או שהם לא רצויים, ואני חושבת שזה נותן לישראלים הרגשה שיובינו אותנו יותר. וכנראה גם להרבה מאוד אמריקנים. יעל פתיר, מנהלת ה-J Street כאן בישראל, תודה רבה. תודה לך. תודה.